עד כאן, גם מחר יש יום, אני אשוב אליכם מחר, שימרו על עצמכם, כאן אהוד מנור, אתם ו... ביום שישי ימלאו 8 שנים ללכתו מאיתנו של איש המוסיקה והמילים ושדרן 88 עד יומו האחרון. אהוד מנור, שישי של אהוד, יום שידורים מיוחד. מוסיקה שאהב, שירים שכתב והרבה סיפורים עליו. יום שישי בהשראת החיוך הנצחי של אהוד מנור. תוכניות מיוחדות ומגישים אורחים. עופרה פוקס, מנחם גרנית ויואב גינאי. פרטים באתר 88 FM.